יום שני יום שלישי יום שלישי יום רביעי יום רביעי יום חמישי יום חמישי יום שישי יום שישי יום שבת יום שבת יום ראשון יום ראשון השבוע השבוע מיום שני עד יום ראשון. מיום שני עד יום ראשון. היום הראשון בשבוע הוא יום שני. היום הראשון בשבוע הוא יום שני. היום השני בשבוע הוא יום שלישי. היום השני בשבוע הוא יום שלישי. היום השלישי בשבוע הוא יום רביעי. היום השלישי בשבוע הוא יום רביעי. היום הרביעי בשבוע הוא יום חמישי. היום הרביעי בשבוע הוא יום חמישי. היום החמישי בשבוע הוא יום שישי. היום החמישי בשבוע הוא יום שישי. היום השישי בשבוע הוא יום שבת. היום השישי בשבוע הוא יום שבת. היום השביעי בשבוע הוא יום ראשון. היום השביעי בשבוע הוא יום ראשון. בשבוע שבעה ימים. בשבוע שבעה ימים. אנו עובדים חמישה ימים בלבד. אנו עובדים חמישה ימים בלבד.